שניים יחדיו. לאה שקלר ואורחים מדברים על יהדות, תרבות, אומנות ואופנה אחרת. ערב טוב, שניים יחדיו, כאן לאה שקלר באולפן, 30 באוגוסט, י"ג באלול, ואוויר טרי ורענן של פתיחת שנת הלימודים. באתי לכאן אחרי שראיתי ילדים והורים ממהרים לקנות את המחברות האחרונות, את הצבעים, את המעטפות ואת העטיפות, התרגשות ענקית בפתח. וכל שנה מחדש אני מתפללת שבאמת ההתרגשות הזאת תהיה כמה שיותר למידה, כמה שיותר חינוך. וחינוך למה? ולמה אנחנו מחנכים? חז"ל אמרו חנוך לנער על פי דרכו. זאת אומרת שלכל אחד כמעט יש חינוך משלו. והערב נשמע על חינוך אחר. חינוך שהוא חינוך ערכי, חינוך שהוא לא כל כך צפוי, חינוך שהוא למימד הכי קיומי שלנו, למזון. איתנו הטכנאי אריה סופר ועורך המוזיקה. ערב טוב לך, איתי פלד, מייסד שותף של מצילות המזון. ערב טוב, תודה רבה, שמח להיות פה. גם אני. ערב טוב לך, עליזה הרבסט, מתנדבת בארגון מצילות המזון. ערב טוב מאוד, כיף להיות פה. שי, איתי, זה יהיה מעניין לשמוע אותך מספר על ארגון שייסדת. אתה הגבר, אבל הארגון נקרא מצילות המזון. בחרת את השאלה הנכונה להתחיל איתה, מה שנקרא. בעולם של היום זה כמעט obvious. אז נכון, אני לגמרי גבר, ולגמרי גם מדבר בצורה של... והתשובה הכי טובה שאני אוהב לפתוח איתה כששואלים אותי למה מצילות ואתה ככה מולנו, היא למה לא. זאת אומרת, אנחנו רגילים ומורגלים לדבר בשפה שכולנו, אנחנו זכר וזכר ברבים. אז התשובה הכי נוחה שהיא נגישה והיא ככה רגע מעוררת את התהייה הזאת, היא באמת למה לא, ולמה שלא נחוש בנוח אם להתייחס לעצמנו ברבות. והתשובה השנייה מבחינתי וכל מישהו מהארגון שלנו וגם מהמייסדים וגם מי שהיה איתון תקופה ומי שימשיך כנראה יגיד משהו אחר. אבל מבחינתי יש משהו באוכל ובעיסוק באוכל, אם זה בבישול ואם זה גם במה שנספר עליו בהרחבה גם עכשיו בארגון שלנו. יש בזה משהו אימהי, משהו שהוא נשי והוא יכול להיות מטפל בעיסוק באוכל. ואני רואה בזה משהו שהוא רק מגדיל את היכולת שלי לפעול ולא מקטין אותי כי אני אמור להיות זכר כזה או אחר. עליזה הרבסט מתנדבת בארגון. אני רוצה לשתף אותך בהרהורים שעלו לי תוך כדי הדברים של איתי. חשבתי על זה שהסיפור הראשון בתנ"ך הוא סיפור של אוכל ובגדים. הסיפור של אכילה מעץ הדת, והסיפור של ההלבשה של האדם על ידי אלוהים, ואחר כך כותנות האור, ואחר כך עוד תוספות של לבוש. יש משהו לדעתי לא פתור בנושא של אוכל ולבוש. ודווקא אצל נשים אולי יותר. את מסכימה? אני לא בטוחה לגמרי. אני חושבת שאנחנו בעידן אחר, שאולי פעם אוכל ולבוש זה היה יותר דבר של נשים, יותר חזק אצל נשים. אני מהחוויה האישית שלי בחיים עם הילדים שלי והנכדים שלי היום, זה לא כך. כאילו, הם מאוד מעוניינים, גם בנים וגם בנות, גם באוכל, גם בלבוש.
אני כן הופתעתי קצת, שהגעתי בהתחלה להתנדבות במצילות המזון, ששמחתי לראות שזה פחות או יותר חצי גברים ונשים, ואנשים שמגיעים לשם עם הילדים שלהם, זה גם הבנים וגם הבנות, ומאוד שמחתי לראות את זה, שזה כבר לא סטריאוטיפ. נהדר. איתי, איך עשית את זה? קודם כל לא עשיתי את זה לבד. צריך לציין את הרבים והטובים שמתחילת הדרך בעצם דמיינו את הדבר הזה בשותפות. את העשייה שלנו כמשהו שיכול לגעת בכל מי שרוצה להיות שותף לדבר הזה. אם מקודם אמרתי כמה מבחינתנו האוכל הוא בסיס, אז היכולת לאסוף סביבנו אנשים מכל הצבעים, מכל המינים, מכל הגילאים, כדי לעסוק בדבר הזה, הוא משהו שהוא ככה מתחילת הדרך היה ב-DNA של מה שרצינו ליצור. מה זה הדבר הזה של הצלת המזון? בואו נפתח את זה ממש למאזינים שלנו, ונספר ממש ממסד הטפחות, מה זה להציל מזון. אז נראה לי חשוב להתחיל רגע בקצת נתונים. יכול להיות שהרבה מהמאזינים גם מכירים, גם אולי את שמעת או ראית ככה בדוחות שמתפרסמים. הממוצע בעולם שמדברים על בזבוז מזון, מדובר על שליש מהמזון שאנחנו מייצרים, הולך לפח. באופן ממוצע בעולם. ואפשר ולמה זה? יש המון סיבות, בעצם מזון מתבזבז ממש לאורך כל הדרך, החל מהייצור שלו בשדה, דרך השינוע שלו, אם זה בשוק סיטונאי כמו המודל שאנחנו עובדים פה, אז עוד תחנה בדרך, גם במכולת הוא מתבזבז כשאנחנו באים לקנות, וכמובן אצלנו בתור הלקוח האחרון, הסועד האחרון, אנחנו גם זורקים אצלנו בבית או במסעדה כשאנחנו לא בהכרח סיימנו את מה שאכלנו. אז בעצם יש בזבוז מכמה וכמה סיבות, והוא באמת משתנה מתחנה לתחנה. וצריך להגיד שאם שליש מהמזון זה הממוצע בעולם, אנחנו מדברים על, בגלל שאנחנו אוהבים להצטיין בחלק מהדברים בתור ישראלים, אז אנחנו כבר קרובים ל-40%, 38% מהמזון שאנחנו מייצרים באופן שנתי, בעצם לא מגיע לאף צלחת או בעצם מושלח. קשור גם להיותנו יהודים וחגים וכל מה שקשור. אין ספק שזה חלק. אני מרגיש שהתרבות שלנו היא לרצות שיהיה שפע ולהראות שהשולחן מלא ושאנחנו צריכים שיהיה כמה וכמה סוגים מכל דבר, וזה לא בהכרח מתכתב עם כמה אנחנו אוכלים בסוף. כאילו קודם כל השולחן מלא, לא משנה כמה אנחנו או מה אנחנו מציינים. אבל יש גם עוד השלכות לזה שאנחנו גם חלק מחברה מערבית, שאוהבת להגדיל את הצ'יזבורגר שלנו בפחות משקל 90, לא יודע כמה זה סלוגן ישן, אבל יש תרבות של שפע שהיא מאוד נוכחת סביבנו, שמפארת את זה שאני יכול לקנות משהו גדול יותר, ואני אטעם רק את זה וזה יספיק לי ואני אפטר מזה. אז בעצם אותם נתונים הם קשים לתפוס אותם, אבל באמת קשים לתפוס אותם, אבל אנחנו הבנו שאנחנו רוצים להתחיל לעסוק בזה בדבר הזה, אז אי אפשר להישאר רק באותם 38%. אחד הדברים הראשונים שגיבש אותנו בעשייה בהתחלה, היינו 7 חברים שאיכשהו הדבר הזה הדליק אותם כל אחד מהכיוון שלו. היה לנסות לייצר איזשהו מפגש שיכלול מצד אחד באמת איסוף של ירקות ופירות שאמורים להיזרק או מוצרים נוספים, לבשל אותם ביחד, להזמין אנשים לאכול ביחד ולחגוג את זה שהצלחנו לבשל ולאכול ושיהיה טעים לכולם. נשאל רגע את אליזה, איפה כל זה קורה? זה מדהים, זה איפה שאני מתנדבת. איפה שאני מתנדבת זה בשוק הסיטונאים של גבעת שאול, וזה איך שאחרי על המשמרת שלי שאול אמר, הוא אמר זה לא במקרה שזה בדיוק בין הסיטונאים ובין הפח. שהם עוברים ועוצרים בדרך ונותנים לנו את הסחורה, ואני רוצה להוסיף גם שהסחורה, זה גם הפתיע אותי מאוד, הסחורה היא סחורה מצוינת, היא סחורה שאת ואני ואיתי קונים בשוק.
קונים את זה ברמי לוי. זה לא שזה עם פגמים או סוג ב' או רך, חלק כן, וזה אנחנו נותנים למקומות שמבשלים את זה באותו יום, אבל חלק גדול מהסחורה שיזרק, אם אנחנו לא עושים את המיון שאנחנו עושים, זה לגמרי מצוין. זה לגמרי מה שעל השולחן של כולנו. אז איך התחלתם? באתם לשוק? מה עשיתם? אז הבנו, אם בהתחלה עשינו דברים ככה בקטנה, באיזה מכולת קטנה ברחבי ירושלים, לאט לאט הצורך, אם זה ארוחות היותר גדולות, ארוחה הראשונה הייתה ל50 חברים, ככה שהצטרפו. באותה שנה, בסוף השנה, כבר אחרי 10 ארוחות, הגענו ל300 חברים וחברות על המרפסת של מוסללה, מרפסת של בניין כלל. על הגג. על הגג. יחד עם הדבורים? אני לא בטוח אם כבר אז הדבורים ככה השתכנו, זה היה כזה באמת 4.5 שנים אחורה, זה לגמרי היה התחלה שם. אז מארוחה לארוחה שהבנו שהצורך גם יותר גדול, התחלנו להבין שאנחנו מחפשים את החוליה הבאה של מערכת המזון שלנו. אז מהמכולת והשוק במחנה יהודה קפצנו להכיר את השוק הסיטונאי. ולרוב האנשים בכלל זה לא מושג שהוא אומר משהו. שוק סיטונאי זה החוליה המקשרת מהחקלאים, בדרך להגיע אלינו למקום שבו אנחנו רגילים לקנות. בעצם יש תחנה של מאוד מאוד גדולה, שבעצם מתעסקים בתוצרת שמגיעה בדרך כלל בשעות הערב והלילה, שומרים עליה ככה קרה בזמן שמעמיסים ומשנעים, ומחלקים אותה לבעלי החנויות ברחבי השוק הסיטונאי. אותם חנויות הן בעצם משווקות דרך משווקים למקומות שבהם אנחנו רגילים לקנות. אז יש ממש עוד עצירה. אז מנוחה. אנחנו גם נעשה רגע עצירה, מנוחה. נשמע שיר ונחזור לשמוע את ההמשך. אפונה וגזר ישבו במקרר ויחד עם בטטה התחילו לקטר. קר לי ברגליים, תדליק את המנורה בקיר, כי חושך מצרים, אז בואו נשיר. תנו לי גדול בשקט בערוגה בכפר, שם תזרח השמש גם מחר. בשקט, בלי לקפוא מקור, רק קצת סבל, מים וגם אור. אפונה וגזר ישבו בתוך מחבת, ויחד עם בטטה רצו להיות לבד. אך שוד ושבר, מישהו גפרור מדליק ושמן מכל עבר, זה לא מצחיק. תנו לגדול בשקט בערוגה בכפר, שם תזרח השמש גם מחר. תנו לגדול בשקט מבלי לקפוא מקור, רק קצת שמש, מים וגם אור. תנו לגדול בשקט בערוגה בכפר, שם תזרח השמש גם מחר. תנו לגדול בשקט מבלי לקפוא מקור. אנחנו נעים הלאה. עשינו עצירה בהיכרות בשוק הסיטונאי בגבעת שאול.
נכון מאוד. תתאר לי עוד קצת את השוק הזה שפורח לקראת הלילה, וב-4 בבוקר הוא בשיאו. אז זה באמת מחזה מאוד מעניין. השגרה של השוק מתחילה באזור 7, 8, 9 בערב, תלוי באיזה חנות. מסעיות מתחילות להיכנס עם תוצרת טרייה מכל רחבי הארץ, חקלאים שמעבירים את התוצרת שלהם במסעיות מרוכזות. יש גם ואנים, יש גם עוד כל מיני דרכים להעביר ירקות ופירות. והתוצרת בעצם, השוק מחולק ל3 מפלסים, ומסעיות ממש ממלאות את כל המפלסים, ומשם מלגזנים, נהגים שעובדים ככה במשמרת שלהם, פורקים ומכניסים את הסחורה לכל אחת מהחנויות. יש, אם אני לא טועה, ויכול להיות שאני טועה, אבל אנחנו בסדר גודל של 40 חנויות ברחבי השוק. 40 חנויות שנמצאות בשוק הסיטונאי? פחות. אני מקבל פה עכשיו, תיקונים. החנויות האלה, מה הם? הם רמי לוי ומחסני השוק, או זה חנויות בעלי חנויות פרטיות, אנשים, בעלי עסקים שבחרו לפתוח את העסק שלהם בשוק הסיטונאי. עכשיו אנחנו מדברים על זה שהשוק הסיטונאי קיים כבר קרוב ל-60 שנה, ובעלי העסקים, יש חלקם שממש החזיקו כבר, בוא נקרא לזה דור לדור, ויש גם כל מיני חילופים, אבל מדובר על בעל עסק שהוא מחזיק בחנות שלו איזשהו חדר קירור מאוד מאוד גדול, שבו התוצרת נשמרת. יש בעלי חנויות שהתמקדו בפירות מיוחדים ובירקות שהם בחרו לעבוד נטו עם החקלאי הזה, ויש בעלי חנויות שיבחרו לעבוד על משהו אחר, שזה מה שהעניין שהם רוצים להעביר ולעבוד עם החקלאים הספציפיים שאיתם הם עובדים. עכשיו, לבעלי החנויות האלה, מי מגיע? בעלי החנויות האלה מגיעים המשווקים. משווקים זה גם כן, בעלי עסק, שהעסק שלהם הוא לקנות את התוצרת מבעלי החנויות בשוק הסיטונאי, ולמכור אותם למי שרוצה בתוך העיר. אז אם זה בעלי החנויות הקטנים במחנה יהודה למשל, אם זה מקולות ברחבי העיר, אם זה מוסדות למיניהם או מסעדות, אז בעצם יש פה חוליה מקשרת בין השוק הסיטונאי לבין המקומות שצריכים את התוצרת כמובן בכמויות הרבה יותר קטנות ממה שמגיע לשוק הסיטונאי. אבל כן, כשאנחנו קונים, מי שמגיע לקנות, בהכרח צריך לקנות בארגזים ובקילואים רבים. זאת אומרת, אנחנו גם יכולים ללכת בתור אנשים פרטיים, ללכת לקנות בשוק על דעת עצמנו, אבל זה יהיה במינימום של ארגז. אין פה עכשיו לבחור עגבניה הכי יפה, זה לא... בוא נעשה רגע עצירה, ונשמע אותך, עליזה הרבס, מתנדבת בארגון. איך הגעת לשם? הרי אם מגיעים בעלי חנויות, משווקים, בעלי מסעיות, איך את הגעת להיות מתנדבת שם בשוק הסיטונאי? חייבת לציין שכל פעם שאני מגיעה מחדש, אני רואה את כאילו בלגן שם, שכמו שאיתי מספר את זה, כאילו שזה... לא יודעת, מסודר איכשהו, וכנראה זה מסודר, אבל זה פחד, כל המסעיות הגדולות, והם רצים מפה ולשם, וכאילו בלגן. אני לא היה עולה לדעתי להגיע לשם, אבל בעלי משווק פירות. כל השנים הוא דיבר על השוק הסיטונאי, ובעל הבית כזה, ובעל הבית אחר, שזה עם מאוד צבעוני ומעניין. ואז הוא אמר שהוא ידע שאני מחפשת להתנדב. אני באה מיישוב שיש הרבה התנדבויות, אבל יש הרבה מתנדבים. ואני החלטתי שאני רוצה לצאת מהיישוב שלי ולהתנדב במקום אחר. והוא אמר שהרבה פעמים הוא עובר והוא רואה קבוצה נחמדה של אנשים שכנראה מתנדבים ועושים מיון שם. הוא לא ידע שם של הארגון, לא ידע כלום, אבל הוא דיבר עם אנשים, הוא אמר שהם היו מאוד נחמדים. אז יום אחד נסעתי איתו, ואני פשוט הופעתי שם, ושמתי, יש איזה וסט זוהר שהם לא ידרסו אותך, ושמתי וסט והתחלתי לעבוד. לא היית צריכה לעבור שום ועדת קבלה, שום מיון, שום רישום, שום דבר? אני רק עכשיו מבינה שכנראה הייתי צריכה לעבור כזה דבר, רק עכשיו לפני שהתחלנו את התוכנית. אני הגעתי, לא ידעתי שיש כזה תהליך, אז ראיתי אנשים עובדים, ראיתי את השאול שאמרתי משהו עליו קודם, שהוא פשוט תופעה, הוא אגדה. הוא ממש מאוד אחראי, מאוד מאורגן, מאוד עם חיוך כל הזמן.
והוא ראה כנראה שאני נמצאת, והוא לא מכיר, והוא אמר לי, טוב, תעמדי פה, עכשיו מקבלים כרוב, הנה צריכים לעבוד עם הסכין, וככה אני התחלתי. ואחר כך היה טופס בוואטסאפ. כמה זמן את כבר שם? אני שם חודשיים. יום בשבוע? יום בשבוע. ואני לפעמים שלישי, לפעמים רביעי. שאני ככה, אני הספקתי להכיר את הצוות גם של שלישי, גם רביעי. זה מאוד מגוון שם, שזה גם חלק מהכיף. חילוניים ודתיים, שמאלניים וימניים, מכל מיני ארצות, מצרפת, מאנגליה, מכל מיני מקומות, וכל מיני גילאים. זה גם חלק מהכיף. אבל גם הרצינות של הארגון והרצינות של המתנדבים, שהם לא מפספסים. הם באים ביום הקבוע שלהם, חלק מהם שנים, עושים את העבודה. בואו נשמע מוזיקה, ואחר כך נשמע ממך איתי על אולי תפוצה של מקבלי הירקות, הפירות. איך אתם בעצם עושים את העיר כעיר שחוברה לה יחדיו? בשמחה, בשמחה. אני זוכר אותה מהמכולת, אני זוכר אותה קונה שם סולת, והיא נתנה לי להסיק לה את הקרמבו, גם ביקשה ממני בקבוקים של טמפו. אני זוכר אותה מהמכולת, אני זוכר אותה קונה שם סולת, אני זוכר אותה קונה שם לחם גימל, אני זוכר אותה מזמן מכיתה גימל. The money and I'll give you my heart. תעבור את הכביש ותחזור למכולת, קולט גלי צהל וקולט עלייה מרוסיה, כפר שמריהו. וואו, אני זוכר אותה מהמכולת, אני זוכר אותה, היה לה פה ואף מותר נגולת, והיא אמרה שהיא אוהבת מנדרים, וגם אוכלת הקליפות של למנטינות, טינות שמנת ותנחם, מה זה אין לך כסף אז לך הביתה, מה היית עושה אם נולדת שנה לפני שהמציאו את המכולת? הולכת למכולת וקונה שם תרנגולת, והולכת למכולת וקונה שם תרנגולת, והולכת למכולת וקונה שם תרנגולת, והולכת למכולת וקונה שם תרנגולת. אני זוכר אותה מהמכולת, אני זוכר אותה קונה שם סולת, אני זוכר אותה קונה שם לחם גימל, אני זוכר אותה מזמן מכיתה גימל. Give me the money and I'll give you my heart. תעבור את הכביש ותחזור למכולת, קולט גלי צהל וקולט עלייה מרוסיה, כפר שמריהו. וואו, וכך יושב לו יודוקוליס ליפשיט, עצוב ומיותר, והדמעות זולגות מעיניו ללא הפסק, ללא הפסק, ללא הפסק, ללא הפסק, ללא הפסק, ללא הפסק, זה לא עסק, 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 היא לא עסק, זה לא עסק, זה לא יוסף, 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 וזהו זה, וזהו זה, וזהו זה.
חייבת לומר שמרגע לרגע זה נהיה יותר מסקרן ומרתק. איתי, שאלתי אותך קודם על התוצרת, איך היא מתפזרת ולמי היא מתפזרת. ספר קצת על אז הזו. לקח לנו ככה זמן לבסס את זה. בעצם התחלנו את העבודה שלנו בשוק הסיטונאי כבר לפני 3.5 שנים, וכל פעם גם הכמות שידענו להפיק עלתה, וגם יחד עם זה גם לאן אנחנו מעבירים את התוצרת. עכשיו, יצרנו בתחילת הדרך קשרים עם מספר קהילות ברחבי ירושלים, שהמודל שיצרנו איתם בחלוקה הוא שיש איזה ראש קהילה, ראשת קהילה, שהיא דואגת למספר המשפחות שהיא רוצה להעביר אליה. כשאתה אומר קהילה, אתה מתכוון שכונה, או מה אתה מתכוון? זה יכול להיות גם ברמת 10 משפחות. שהן נצרכות? כן, יש בחורה מבית שמש שהיא התחילה להגיע אלינו ורצה לדאוג ל10 משפחות שהיא יודעת שהן באיזשהו מחסור. יש לנו זוג שדואגים לאיזושהי קהילה שרובנו בכלל לדעתי אפילו לא מכירים, של צועניות וצוענים בתוך העיר העתיקה, וממש דואגים להם מדי שבוע לקבל כמות ארגזים שמספיקה לקהילה הזו. היה לנו שותפויות עם ילדים של עובדים זרים, שהיו מקבלים דרך בן אדם שהגיע והיה חשוב לו להגיע, וזה היו אנשים שהיו מגיעים עם הרכב שלהם, עם הטנדר שלהם, או עם הקטנוע, מה שהם הצליחו לקחת ולהעביר הלאה. עכשיו, המודל הזה, הפעלנו אותו לאורך חצי שנה, ובית הצלחנו מצד אחד להגדיל את התוצרת שאנחנו מצילים, ומצד שני גם להעביר את זה הלאה, וראינו שזה מצד אחד מאוד משמעותי. מצד שני גם הבנו שאנחנו לא בהכרח בתקשורת ישירה מול מי שמקבל, וגם שאלנו את עצמנו האם מי שמקבל מאיתנו את התוצרת גם מבין שזה תוצרת מוצלת, או מבין שהוא חלק ממעשה שהוא סביבתי, ממעשה שהוא חינוכי במקום שלו, ממעשה שגם יכול ליצור קרבה עם האוכל שלנו. וזה גרם לנו לתהות איך אנחנו רוצים עוד לחשוב את המודל הזה של חלוקת אוכל. כי אני מבינה שאתם לא רוצים שזה יהיה משהו של תרומה או של חסד, אלא משהו שהוא יותר ברמה של שינוי תודעתי או ברמה של חינוך. אז אנחנו מאוד מעריכים בעצם עבודה של ארגוני חסד, ויש פה לא מעט, כי באמת הבעיה היא גם מאוד מאתגרת. אמרנו מקודם, שליש מהמזון, 38% בארץ. גם צריך לציין עוד נתון מאוד משמעותי, גם ספציפית לירושלים, זה אנשים שחיים באי ביטחון תזונתי. כאן בירושלים אנחנו קרוב ל-23% מהאוכלוסייה שחווים אי ביטחון תזונתי ברמה היומיומית. וזה גם, זה נתון אי ביטחון תזונתי, זה מה שאנחנו קוראים עוני. זה לא בהכרח באותו קישור. אי ביטחון תזונתי בהגדרה המהותית שלו, היא בן אדם שלא בהכרח יודע מאיפה הארוחה הבאה שלו מגיעה, או איך הוא משלם עליה, או לא בהכרח יכול לבחור מה הוא היה רוצה לאכול. אז או שהוא יוותר על ארוחה אחת, או שהוא יאכל כי זה מה שהוא קיבל, ואין לו את היכולת גם לבחור משהו שטעים לו בהכרח. אם זה ממניעים כלכליים, ואם זה ממניעים, כמו למשל שראינו בקורונה, של פיזית לא להיות נגיש להגיע לאוכל. אז יש פה הגדרה שהיא שונה קצת מעוני, אבל היא גם מאוד משמעותית כשאנחנו מתעסקים באוכל בכלל. בעצם ארגוני חסד יש, לצערי, בשפע בארץ שמנסים להתמודד עם הבעיה הרחבה הזאת, ואותנו עניין לא רק להיות ארגון חסד, אלא לאפשר משהו שהוא יכול לקרב בין אנשים וליצור מפגש. אז על זה אני באמת רוצה, אתם לקרב בין אנשים מבחינת הקהילות שמקבלות את התוצרת. אני רוצה לשאול אותך, עליזה, על הקירוב בין אנשים, ובמיוחד בימים האלה שהכל כל כך כותבי, ואנשים חיים כל כך את הנפרדות, ואת הדקי דקויות של השוני, עד כדי פחד מאחר, עד כדי אפילו שנאה, אם נודה על האמת. מה קורה לך שם? איזה אנשים את פוגשת? יהודים, לא יהודים? פוליטי אחר מהפוליטי שלך? אז אנחנו, בדרך כלל אנחנו בחורף בהודו. והפעם שהיינו
עוד מעט עמדנו לחזור לארץ, באמת אמרתי לבעלי שיש פחות רצון מבדרך כלל, בגלל בדיוק הדברים שאת מדברת עליהם. בגלל ששמענו מחברים, גם ראינו באינטרנט, כל השנאה, כל השפה שאנשים מרשים לעצמם לדבר אחד על השני, ובעצם מאוד רגוע בהודו, ואמרנו לאחד לשני, כאילו, למה אנחנו חוזרים? ודווקא בהתנהגות הזאת, מצאתי מין בועה, שאין שם שנאה. אין שם, אנחנו לא מדברים פוליטיקה, האמת, זה לא שזה מישהו אמר, בואו לא נדבר על פוליטיקה, אבל זה לא קורה. זה שאני יודעת שיש שמאלנים וימניים, זה בגלל שהבנתי מבעלי שהוא דיבר עם אנשים בשוק, וככה הם מדברים על המתנדבים. אני לא הרגשתי את זה, אני לא מרגישה את זה. אני מרגישה שם הרבה אהבה. יש אחד שהוא מאוד עסוק כנראה ב-conspiracy theorists, כאילו שהוא כל הזמן רואה קונספירציה בכל דבר, אבל גם זה, יש מקום לזה שם. קצת צוחקים, קצת חיוך, אבל גם הוא מקבל את זה ככה. אני עובדת כבר פעמיים עם בן אדם שהוא עובד בשוק כנראה מעל 30 שנה עובד, אבל הוא גם מתנדב, לפחות פעם בשבוע. 30 שנה? כן. בן כמה הוא? אי אפשר לדעת. אני לא יודעת בין כמה הוא, אני יודעת שיש לו 11 ילדים, אני יודעת הרבה דברים עליו, אבל לא הגיל. הוא ערבי מחברון, הוא בירושלים כל השבוע, חוזר לחברון בסופי שבוע, למשפחה שלו. וזה הכי נורמלי שיכול להיות שם. הוא עובד ביום שאת עובדת? כן. ואתם מדברים? מדברים הרבה פעמים אנחנו זוג, כאילו, כי אנחנו שנינו מאוד אוהבים את ההרגשה שהולכים משטחים, שזה מין עץ כזה, שיש קרטונים על קרטונים על קרטונים, ומאוד הכיף שלנו זה ששנינו לוקחים את המשטח, רק שנינו, ומסיימים את כל הסחורה שם. זה מין, לא יודעת, הרגשה טובה שהספקנו. אז גילינו ששנינו אוהבים את ההרגשה הזאת, ואנחנו עובדים ביחד הרבה. אבל זה כל הדברים האלה, אם זה הקונספירציות, אם זה שאני עובדת עם ערבים מחברון ואני מיישוב ביהודה ושומרון, אם זה שצוחקים קצת איזה בחור חילוני שהגיע עם ציציות השבוע, ומישהי שאלה אותו, מה זה? אבל היא שאלה בהומור, והוא ענה לה בהומור, ויש מקום לכל דבר שם. וזה מקום מאוד מרגיע מבחינת השיחה הקשה שיש כזה בארץ כרגע. זו עבודה שנעשית בעמידה על הרגליים כל השעות? כמה שעות? כן, אבל זה לא הרבה מאוד שעות. זה שעתיים, מאוד אינטנסיביות, שאת עובדת כל דקה שאת שם ובכיף, וזה הרבה פעמים על הרגליים, לא חייב להיות, הם דואגים כן לכיסאות, הם דואגים גם לצל, למי שחשוב לו להיות בצל, דואגים לאנשים שיש להם נגיד בעיות עם גב או משהו שהם לא צריכים להגיע בפנים בתוך הקונטיינרים, הם מאוד, זה נראה לי שזה מין הכשרה או אנשים שמקבלים לעבוד שם, שהם מאוד מאוד דואגים אחד לשני, מאוד מתחשבים אחד בשני. אז זה עושה את זה מאוד כיף, וגם זה שעובדים מהרגע שמגיעים, עד הרגע שעוזבים, זה גם כיף. אתה לא מרגיש שאתה מבזבז את הזמן. לא יאומן מה שירקות ופירות יכולים לעשות לנו. נו באמת, שם טוב, אני ביקשתי סול מז'ור ואתה נותן לי פה מז'ור, מה זה? אם כבד לבבכם כעופרת, אם עבלה בגופכם הנשמה, האזינו לשיר התוצרת, שאבו מתוכו נחמה. זה הדור, דור ימות המשיח, מנמנם ולקום מאחר. הוא זקוק לנביא ומוכיח, ולפחות לשעון מעורר. לעורר אהבה וכבוד וחיבה וקנאה לתוצרת הארץ, לחלב, לחצץ, לעוגות, לריבה, לגבינה מתוצרת הארץ. אם רצית מתוק מסוכר לכבוד חג, לך לבחור מתוצרת הארץ. אם
תרצה מר ממוות לטעום אל תדאג, יש מרור מתוצרת הארץ, יש מכל הזמנים, יש מכל המינים, אף כוחות לתוצרת הארץ. אך שומעים יהודים ואינם מבינים, יש מוחות מתוצרת הארץ. ahora, כחול לבן רבותיי, רדיו, כן, כחול לבן, כן, לא לשים בשר בטעות רבותיי, כן. אין אחדות באומה הנולדת, אין שרשרת ידיים אחת, אין כתף, אין חזית מאוחדת, אבל יש לא מעט, אבל יש תפיות, חזיות, ידיות, מפליות מתוצרת הארץ. ישנו גן חיות ובגן החיות, הריות מתוצרת הארץ. מסדרים ונימוס, אל תשאל לפטנט, זה תמיד מתוצרת הארץ. ובתולות בציון מדברות באקצנט גרמנית מתוצרת הארץ. ושנתיים וחצי אוכלת האש בשדות מתוצרת הארץ. ואנגלי השלטון, אך גם הוא משתמש בשיטות מתוצרת הארץ. ahora, כחול לבן, ברמאי תשתגע רבותיי. עכשיו למורה. של מי התיק הזה? הלו, של מי התיק הזה? יונתן. ahora, לא לשים בסל בטעות רבותיי. מתוק. כחול לבן, ahora. זה הדור, דור ימות המשיח, מנמנם ולקום מאחר. הוא זקוק לנביא ומוכיח, ולפחות לשעון מעורר, לעורר אהבה וכבוד וחיבה וקינה לתוצרת הארץ. לחלב, לחצץ, לעוגות, לריבה, לגבינה מתוצרת הארץ. אם רצית מתוק מסוכר לכבוד חג, לך לבחור מתוצרת הארץ. אם תרצה מר ממוות לטעום אל תדאג, יש מרור מתוצרת הארץ. אין כמו תוצרת הארץ. ימות המשיח? אולי, איתי, אנחנו בימות המשיח? וואו, זה ככה הגדרה גדולה להתחייב לימות המשיח. אבל איזה ניצוץ. אני מרגיש שיש כאילו באמת משהו כל כך בסיסי במפגש הזה שברגע שהאוכל הוא במרכז, שהוא מאפשר לכל מי שרוצה, וכל מי שמרגיש שזה קצת יכול לגעת בו, זה נוגע בו. בעצם במרכז המבקרים ממש יצרנו מרכז שאפשר להכיר את השוק וגם ליהנות מהמזגן ולא להיות במסעיות ובצפירות. באמת הקמנו מקום שמאפשר לנו להתכנס בו ולהכיר את השוק מבפנים. ואחד הדברים הראשונים שעשינו כשפתחנו את המרכז לפני קרוב לשלוש שנים עכשיו, הוא בעצם גלריה של כמה שיותר פרצופים וידיים עובדות מתוך השוק. נהגים, נהגי מלגזות, בעלי החנויות, הפועלים, עורכות דין, רואות חשבון. יש המון ידיים שקשורות לאוכל שלנו. ואם אנחנו רגע נבין שהאוכל הוא כל כך בסיס מבחינתנו, אנחנו יכולים גם להבין את הסיפור שלו ולהבין מה המקור שם. ואני מרגיש שיש שם איזה חיבור מאוד גדול שאפשר לאפשר ברגע שאנחנו באמת תוהים מה קורה לאוכל שלנו. אז איך אתם בעצם מתכננים להפוך את העניין הזה למשהו עם איזה תכנון עירוני, שנותן פריסה יותר רחבה של כל מה שיש וקורה? אז בעצם התחלנו את התהליך הזה של חלוקה, נגענו קצת בחלוקה יותר ראש קהילה שדואג לכמה משפחות, וביססנו גם מודל שהוא מסתכל על שכונה או בניין של קהילה שרוצה גם לדאוג בעצמה ליכולות שלה ולבסס ביטחון תזונתי קהילתי. יצאנו משכונה אחת בקריית יובל שהתחילה איתנו לפני 3 שנים, לעוד 6 שכונות נכון להיום ברחבי ירושלים שעובדות
שעובדות יחד איתנו לבסס ביטחון תזונתי בקרב הקהילה. מתנדבים שאולי בארגון חסד לא היו קוראים להם מתנדבים, אלא היו רק מקבלים, הם יכולים גם להיות בעמדה שנותנת ועוזרת להקים את הדוכן, את הסדר בו, את איך מחלקים. והשלב הבא שאנחנו מדמיינים הוא להתחיל לחשוב כמו מקומות אחרים שאנחנו יכולים לשאוב מהם השראה בעולם. יש ערים גדולות, ערי בירה ברחבי העולם, שמפעילים מערך הצלה עירוני בסקלות עצומות. בברלין יש 2,000 טון בחודש מוצלים על ידי ואנים שמסתובבים, על ידי בעלי עסק שחשוב להם להעביר הלאה למתנדבים שעוברים ואוספים. אז אתם בעצם עובדים באיזשהו קשר בינלאומי? איך אתה יודע מה קורה במקומות אחרים? האמת שבעיקר מחקר, אנחנו ככה, יש מקומות לקחת מהם השראה. מודלים שהם מבוססים. אנחנו ארגון שהוא לגמרי מקומי ומנסה ליצור את הפתרונות המותאמים כאן לסביבה הירושלמית ולשכונה שמי שתבחר לעבוד איתנו. אז הרצון לראות איך דברים קורים במקומות אחרים, הוא נותן לנו חלום וחזון לאן עוד אפשר להמשיך לצמוח. הרצון באמת לשלב פעולה יחד עם התושבים, כדי ממש לראות איפה מזון מתבזבז בשכונה שלי, בבניין שלי. האם אני יכול להיות בקשר עם הקומה מעליי ולראות אם יש להם איזה משהו עודף שהם לא אוכלים היום כי הם שכחו, או אולי מישהו היום לא בישל את העגבניות שהוא קנה סוג ב' והוא ירצה לחלוק את זה. ומשם אפשר גם לקפוץ למסעדה ליד ולבית חולים ולמוסדות שיש בסביבי, וממש לפתור באמת אחת הבעיות הכי קשות בבזבוז מזון היא לוגיסטיקה. זאת אומרת, יש אוכל, תמיד אומרים, אוקיי, בוא, ראית כמה מזון הצבא מבזבז? ברור, יש, אבל אתם יודעים גם כמה קשה לשנע אותו למקום הבא שיהיה מוכן לקבל אותו בשעות שזה מתאים. אם אנחנו רגע גם נבחן, אם אנחנו מצליחים לתת פתרונות סביבנו, יש פה פוטנציאל מאוד מאוד גדול. לפתור את הפתרונות ברמה, ברדיוס הקרוב, לא יודע, קילומטר, 2 מאיתנו בהליכה, באופניים. יש מקומות שמפעילים, רוכבי אופניים מסתובבים עם עגלה, מצילים את התוצרת ונוסעים בתוך העיר עם אופניים. ואין עכשיו להזיז ולדאוג ולארוז ולשנע ולקרר, כאילו יש, אולי אפשר אחרת. עליזה, אולי אפשר אחרת, זה לא נותן לך השראה או משהו שאת יכולה לאמץ לקהילה שלך, ליישוב שלך, למשפחה שלך? כן, זה מאוד מעניין. אני שומעת הרבה מהדברים שאיתי אומר, אני שומעת אותם לפעם ראשונה. אני יותר חשבתי בהתנדבות עד הרגע הזה בעצם, אפילו למרות השם של הארגון שהייתי צריכה להבין שזה רמז, יותר על הקטע שזה לעזור למשפחות נזקקות, ויותר על הקטע הזה, ופחות הייתי במודעות של העניין הזה שכל האוכל שהולך לבזבז את כל האוכל הזה, לא שלא אינטלקטואלית הבנתי שזורקים הרבה אוכל, אבל לא חשבתי על זה ברמה הזאת. ואני חושבת, כל הזמן שהוא דיבר עכשיו, חשבתי, בשכונה שלי אז כן יש קצת מאוד מחשבה על זה, כי הרבה מאיתנו, אנחנו זוגות שהילדים כבר גדלו והתחתנו והם כבר לא אצלנו בבית, ואנחנו לא, הצרכים שלנו שאוכל הם לא מי יודע מה גדולים, ולפעמים את לא יכולה לקנות כוסברה בכמות שאת משתמשת. את קונה בכמות ש3 משפחות כמו שלנו משתמשות, אז אנחנו כן, בינינו, בין החברות, אנחנו מחלקות את הדברים האלה. אבל זה בקטנה. עכשיו שאני חושבת על מה שאיתי אומר, בטח בקהילה שלנו אפשר לעשות דברים כאלה. ברור. ואפילו בשכונה, שאנחנו יישוב גדול של 1,000 משפחות, אז ברור שאפשר. רק צריכים בכלל לשנות את הראש קצת, לפתוח את הראש קצת, לחשוב לכיוונים האלה. זה מאוד חשוב. משפחים ברגש
של חרקן ונהרות משקה קולחים אבטיחים ככל החרקן על יד גבעות התפוחים השושנים יפות בשלח מאחורינו כאן הפרים אבל אנחנו מול השפע כאן יחדים כסנדלרים על כן שתו וחול וזמח ביין היום צעיר אתה מחר תסכים כן רק היום הזול ומחרתיים על הסכין על הסכין השוק מחליף צבעים בלי הרף אבל קבועים בו המחירים כשהרופאים יוצאים לטרף אז אין חוכמות ואין שקרים אלינו בוא ונתהלך בו במקלך ובסלך גדול השוק אין איש מולך בו כולו שלך על כן שתו וחול וזמח ביין היום צעיר אתה מחר תסכים כן רק היום הזול ומחרתיים על הסכין על הסכין כאן נסלסל במלוא רוננו בחרוזים המגבירים בלחם עוני זה חלקנו כי אין שכר למשוררים וכשנמות תראו אותנו כאן בין חנית ובין בקבוק כי רק אתמול לשוק הגענו וכבר הגיע סוף הסוף על כן שתו וחול וזמח ביין היום צעיר אתה מחר תסכים רק היום הזול ומחרתיים על הסכין על הסכין חוזרים ממש לסוף התוכנית, וואו, זה נותן כיוונים של מחשבה וקיבעון ואפשרות לצאת מקיבעון. איתי, מה הכי חשוב לך להגיד לקראת סוף התוכנית? אני אגיד שאנחנו מחפשים שותפים ושותפות לדרך הזאת. גם ברמה האישית והמשפחתית, ואיך אני דואג לתשומת לב הזאת לאוכל מסביבי, אבל גם ממש לפעילות שלנו. אנחנו יודעים להציע חוויות, להכיר את מערכת המזון, להכיר את השוק הסיטונאי. אתם יכולים להגיע ממש עם קבוצה אלינו, איך יוצרים קשר? ניגע ככה בכל הזה, אבל אפשר רגע להגיע לאכול איתנו ולעשות סדנאות של איך אפשר לבשל בצורה יצירתית, לשמר מזון. יש פה המון מהקהל, אני מניח, גם עושה שימור מזון עוד הרבה לפנינו, אבל אנחנו גם לומדים ביחד עוד דרכים. לעשות סיור בשוק הסיטונאי, מקום שכמו שאמרנו, באמת רובנו לא מכירים. ומעבר לזה, יש פה גם פוטנציאל להתחיל לדמיין אולי אפשר עיר אחרת שעוסקת באוכל, אבל אנחנו נרצה גם עוד שותפים כדי ליצור אותם. אם זה ברמת בעלי עסקים שמדמיינים איך הם יכולים למנוע קצת בזבוז מחלק מהדברים שקורה שם, אם זה מוסדות, אולי העירייה תרצה להיות יותר שותפה יחד איתנו כדי להיות חלוצה ולהביא את הפתרון הזה לארץ באמת באופן מלא. יש לנו רצון לראות את השוק הסיטונאי כמקום של אפס פסולת, להכניס שם את כל הפתרונות שאפשר כדי לפתור את כל הפסולת במקום, וכמובן להציל את כל האוכל שאפשר מתוכו. אז אפשר למצוא אותנו בפייסבוק ובאינסטגרם, יש לנו אתר אינטרנט. מצילות המזון? מצילות המזון. ממש ממש נשמח לראות אתכם, איתנו. בכיף. עליזה, לדקות האחרונות של התוכנית, יש לנו 3-4 דקות. מה הכי בא לך לומר, לשתף, לספר? בא לי להזמין את כולם באמת להתנדבות כזאת, לפתוח את הראש, לפתוח את הלב, וקצת להתרחק מכל המתח והדאגות, הפוליטיקה ומה יהיה. הרבה מאוד אנשים שאני מכירה, מאוד עסוקים, כל יום, לפחות לחלק מהיום, בשאלות האלה ודאגות, מה יהיה.
וצריכים לחשוב על מה יהיה, וצריכים לחשוב על פוליטיקה, וכל הדברים האלה, אבל הם לא צריכים להיות הדומיננטי. זה להתנדב במקום כזה שאת עם כל מיני אנשים, ואת עושה משהו שאת יודעת, את מרגישה טוב בלב כשאת עושה את זה, זה עושה יותר רגיעה, יותר אפשרות לחיות בארץ, לדעתי. אין כמו המילים הטובות האלה לסיים את התוכנית שלנו, תוכנית שבאמת מביאה קצת השראה ורוח שיש מעגל חיים ממש לפתחנו שיכול להוציא אותנו מהמועקות, מהפירוד, מהחוויה היומיומית שמטיפים לנו אליה שמי יודע מה יהיה, ופשוט להיות בעשייה. ועוד פעם, הירקות והפירות מסתבר יכולים לחבר בין אנשים וליצור דברים לא צפויים שיכולים להפתיע אותנו. תודה לך איתי פלד, מייסד מצילות המזון. תודה לך עליזה הרבסט, מתנדבת במצילות המזון. אני אשמח לראות אתכם פה שוב בהשראה לפרויקטים אחרים שיוצרים תודעה חברתית אחרת. תודה רבה לאה, תודה על האירוח. תודה. אנחנו נסיים עם השיר של תואר גדסי, לקראת ימי החגים לפתחנו. ימים של סליחות, ימים של רחמים, ימים של חמלה. אני לאה שיקלר נפרדת מכם, לילה טוב, תראה בשבוע הבא. אדם להבל דמה, ימה כצל עובר, דם מעין בתה, ולאן אתה חוזר? הדלת אף פעם לא נסגרת, הלב תמיד זוכר את הדרך. הדלת אף פעם לא נסגרת, הלב תמיד זוכר את הדרך. בן אדם, מה לך נרדם? קום קרא בתחנוני, שפוך שיחה, דרוש סליחה. מרגיש לי צבוע לדבר אליך אחרי שבוע, חודש, חודשיים, שנה, אולי חיים שלמים, שערני בלבן לא אוחזת בחוטים, אבל הדלת אף פעם לא נסגרת, הלב תמיד זוכר את הדרך. בן אדם, מה לך נרדם? כל הרגעים הכי יפים עכשיו אל מול עיניי צפים, חופים לבנים כל הדרך, לילה לילה מדורות, ישבנו חופשים מדאגות,
מלאי חלומות כמו בסרט, ולא היה צריך סיבה לאהוב, פשוט עד השמיים. ידענו יחד זה חזק יותר, כמו בימים של הצבא, הרמנו ראש מעל המים. נשבענו על הכל עוד נתגבר, עוד יבואו ימים טובים עלינו, ונפתח את הלב, נחבר בינינו, כל מה שנשבר עוד נתקן, נביא שלום בבית. עוד יבואו ימים טובים עלינו, ונפתח את הלב, נחבר בינינו, כל מה שנשבר עוד נתקן, נביא שלום בבית. רוצה להיזכר בכל הטוב שעוד בינינו יחבר, ולשחרר את הרוח, נסגור את החדשות, ניקח עוד נשימה, נשב ונדבר, נשבור את הגדר, לב פתוח, ולא יהיה צריך סיבה לאהוב, פשוט עד השמיים. נדע שיחד זה חזק יותר, כמו בימים של הצבא, נרים את הראש מעל המים, ובעזרת השם עוד נתגבר. עוד יבואו ימים טובים עלינו, ונפתח את הלב, נחבר בינינו, כל מה שנשבר עוד נתקן, נביא שלום בבית. ועל מים שקטים עוד נפליג ביחד, רק ניתן באמת בלי לרצות לקחת, כל מה שנשבר עוד נתקן, נביא שלום בבית. בלי פוליטיקות קטנות, בלי רוחות שמשתנות, רק נוריד את ההגנות שמפרידות בינינו, כי מעבר לחומה נפש יהודי יומה, ואין עוד מלחמה, רק שיבוא שלום עלינו. עוד יבואו ימים טובים עלינו, ונפתח את הלב, נחבר בינינו, כל מה שנשבר עוד נתקן, נביא שלום בבית.